שלום, ברוכים לערוץ אישי בשדה, שמי ניומן. אנחנו בשיעור מספר 4, שיעור על האות ד' בסדרת השיעורים שעוסקת באותיות א' ב' להעצמה. האות ד' מסמלת ארבעה כיוונים. במציאות יש ארבעה כיוונים במרחב, למעלה, למטה, שמאלה, ימינה, קדימה, אחורה, וממד הזמן. כל הארבע אלו מייצגים בעצם את המרחב זמן שאנחנו חיים בו, או את ההוויה בעצם שאנחנו נמצאים בה כל רגע. אני עכשיו נמצא על פסגת הר מירון, שעה 5 בבוקר. מה אני עושה פה? מה אומר האות ד'? האות ד' מסמלת בעצם את המציאות, את הארבע המרחבים של המציאות, אני אומר את זה כי אנחנו במציאות שלנו היום הרבה פעמים אנחנו בכלל לא נמצאים מחוברים למציאות או להווה. למעשה אנחנו תמיד חיים את זמן הווה, לא עבר ולא עתיד, אלא כל הזמן אנחנו נמצאים בזמן הווה, בהווה. אבל משהו הזוי קורה לנו. אנחנו הרבה פעמים חושבים קדימה ונמצאים במחשבות קדימה, או אנחנו חושבים אחורה על העבר, מה קרה לנו. ובמציאות הנוכחית שלנו, הרבה פעמים אנחנו לא מחוברים להוויה, לממד של הזמן והמקום שאנחנו נמצאים בו. זה מוביל הרבה תופעות שליליות בחיים, כמו מתח, מחלות, דאגות. הרבה מהדברים האלו בעצם מהמחשבה קדימה, מה יקרה או מה קרה. ובעצם כשעכשיו אני נמצא בזמן הווה, מה קורה? אני פה מתחת לאיזה עץ מדהים, יש נוף קדימה של עד החרמון, ערפל, וברגע שאני מחובר לרגעים הפשוטים האלו ולהוויה הפשוטה הזאת, אז אני בעצם הרבה מהלחץ, הרבה מהעייפות שלי יורדת. זו נקודה מאוד חשובה. הנקודה הזאת היא בורחת לנו בקלות בחיים שלנו. איך אני שומר על הדבר הזה? איך אני מתחבר לזה? או, למשל, במקרים באמת שאני מרגיש מתח או עייפות או דברים כאלו. אז כמובן, אנשים הרבה פעמים לא חושבים על זה, אבל למה למשל שאני יושב מול איזו שקיעה או מול הים, או שאני עושה איזו מלאכה שדורשת ריכוז לאותו רגע כמו נגרות או גילוף, או כל הדברים האלו, אני מרגיש סוג של איזה הנאה, סוג של איזה רוגע. כי בעצם אני מחובר באותו רגע להוויה, מחובר באותו רגע למציאות ממש, ולא נזרק קדימה ואחורה, ומחשבות על מה קרה ומה יקרה. וזו הרגשה מאוד מצוינת, וזה גם מאוד מחבר אותי בעצם לעצמי באותו רגע. למשל מדיטציה, אנשים שעושים מדיטציה, מה חזק במדיטציה? מה שחזק במדיטציה זה החיבור לאותו רגע, לנשימות שלי, למצב הקיומי שלי, וזה זה, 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 זה סוד גדול בעצם, לדעת להיות מחובר באותו רגע למצב. למשל, חליל אדם שסובל מדיכאונות, או סתם מכעס רגעי ומצער, הוא חושב על דברים, והוא לא משתחרר מזה. לעצור. לעצור ולהתחבר. כשאתה עוצר, אתה משנה את כל הסביבה שלך. אתה משנה את המציאות שלך בעצם. אם אמרנו שבעצם העיניים שלנו הם, והעיניים שלנו הם אובייקטיביות, אבל מה שנכנס לנו למוח ואנחנו מאבדים ויוצרים את המציאות על ידי מחשבה וכו', בעצם יוצר לנו את המציאות שהיא עוד פעם היא מדומיינת. עוד פעם, המציאות שאנחנו הרבה פעמים נמצאים בה במוח היא מדומיינת. והיכולת כמה שיותר להתחבר להוויה, להווה ולמציאות היא דבר עצום, והנקודה הזאת של האות ד' והארבע כיוונים ומרחבים ומימדים היא מאוד משמעותית בשביל שאנחנו נהיה נקיים ונהיה גם כמה שיותר בעצם מאושרים גם. למה מאושרים? כי ברגע שאני מסוגל לראות את המציאות בפשטות שלה ולא דרך כל המשקפיים והדמיונות שלפעמים, או הרבה פעמים, או חלק מהפעמים, הם בעצם יוצרים לנו תמונה עקומה, עצובה, כל מיני דברים שהם באמת לא נעימים לנו.
אנחנו לא מבינים למה, או חושבים שאנחנו יודעים למה, ועצור, אתה מנקה את זה. אתה קודם כל רואה את המציאות בצורה הנקייה והאובייקטיבית שלה, שהיא מאוד מרגיעה, היא מאוד מפקסת את האדם ומחברת אותו לשורש עצמותו בצורה מאוד טובה וחזקה. אז אני אתן גם כמה תרגילים איך עושים את זה, כי זה הכל מילים יפות, אבל איך עושים את זה, איך מרגישים את זה, איך חווים את זה. כן, אז אני אתן כמה תרגילים. תרגיל ראשון זה, אולי זה אחד הסודות הגדולים, למה המדיטציה כל כך מצליחה בעולם ומפורסמת, מה זה מדיטציה בכלל? בעצם מדיטציה זה תרגיל נשימה, שבו אדם עושה פעולה פיזית של נשימה ומתחבר לכל הגוף שלו בעצם, למציאות שהוא קיים בעולם, אבל מצד שני הוא מרגיע, מנטרל במידה מסוימת את המחשבה. עוד פעם, אני לא מדבר על כל מיני תרגילים, מדיטציה יכול לשמע גם משהו מפחיד, תורה מהמזרח, אני לא מדבר על כל מיני תורות, אני מדבר כרגע על עצם התרגיל עצמו הבסיסי של נשימה, חיבור לגוף, הגוף שלי כרגע זה ההוויה, המציאות שלי, ומצד שני את כל הדמיון, את כל מה שקופץ לי בראש, אני עוד פעם אי אפשר לעצור, שתבינו, אי אפשר לעצור מחשבות, ההודים מדמים את המחשבות בתורות שלהם לאיזה ארבע סוסים ששועטים וקשה להשתלט עליהם, כי כל סוס מושך לכיוון אחר, ובמידה מאוד נכונה, כן, זה ככה, קשה מאוד להשתלט על מחשבה, וגם לא, זה לא המטרה. אני למד סוד, אני למד משהו מאוד לא פשוט, אפילו נשמע קצת מטורף כזה, אבל זה האמת. אנחנו לא המחשבות שלנו, כי המחשבות שלנו לא שואלות אותנו, קופצות לנו ממאגרי הזיכרון, כי ככה זה ברור בנבננו, ככה, אבל זה לא בהכרח שאני, אם יש לי איזה מחשבה, זה לא מה שזה אני או אני מזדהה איתה, אלא כרגע קפצה לי. ובעצם היכולת שלנו במדיטציה זה ללכת אחורה, להסתכל במבט על כזה, על כל המחשבות שקופצות לנו, ולהיות מחובר לנשימה, כאילו לסוג של מבט על כזה, אולי אפילו קצת לגחך על כל ה... יכול להיות שהמחשבות שלנו הן גם עצובות מאוד, לא חייבים לגחך, כן, אבל להסתכל עליהן, ולהבין שזה לא אני, כרגע יש לי המון מחשבות, אבל זה לא אני כרגע, האני האמיתי שלי, הפנימי, הוא גבוה יותר, הוא לא המחשבה הקטנה, המדוקת הזאת כרגע שקופצת לי, אפילו לא מדוקת, יכול להצמח גם, אבל זה לא אני, האני הוא גבוה יותר, הוא עמוק יותר, מי שרוצה, האני הנשמתי שלי, הגבוה, ולא כרגע המצבי קיומי ב... אז התרגיל שאני הצעתי, כן, זה בעצם תרגיל נשימה, לשבת במקום שהוא כמה שיותר שקט, רגוע, ללא השכות, טבעי, עדיף, מקום שיש בו נוכחות של הבריאה, אלוקות ככה, של טבע. אבל גם אפשר לשבת במקום שקט, באיזה חדר, ולעשות את זה. זה אולי קצת מזכיר התבודדות, אבל זה לא הכוונה התבודדות, כי בהתבודדות זה דו שיח כזה עם ה... עם עצמי, עם הבורא, עם כל מיני, לא, זה לא הכוונה כרגע, אלא בעצם הקשבה וחיבור, אני חוזר עוד פעם, חיבור לעני הגבוה שלי על ידי השקטה של המחשבות, חיבור לגוף שלי, לנשימה, למציאות, מאוד עוצמתי, כן, שמבינים את זה, למה עושים את זה. מה שנשאר לי, לאחל לכם זה להצליח ולתרגל, כי אבי כל הצלחה זה התרגול, חזרה ושינון ותרגול, וזהו, עוד ד', ארבע ממדים, תצליחו, תהיו מחוברים, בהצלחה.